לידה. מתי זה בדיוק נחשב זמן הלידה? נפקמינה לא רק למתי נחגוג יום הולדת לילד, אלא נפקמינה למתי יעשה לו ברית מילה. זאת אומרת כך, יש לך ילד שנולד על הקסקס של מוצאי שבת, יש ילד שנולד על הקסקס של כניסת שבת, יש לך גם הבדלים באותו יום, ביום עצמו, מתי, לפני, אחרי. אז אנחנו אומרים דבר מאוד פשוט. עד השקיעה זה ברור לנו שזה היום הקודם. ילד שנולד עד השקיעה, ברור שהוא צריך להיות נימול באותו היום בשבוע הבא, אפילו שהוא נולד בסוף היום, בדקה האחרונה. ילד שנולד אחרי צאת הכוכבים, ברור הדבר שהוא שייך ליום הבא. זה גם כן בלי ספק. איפה אנחנו נמצאים? בספק אנחנו נמצאים בבין השמשות. מהו בין השמשות לשיטת האדמו"ר הזקן? 20 דקות מזמן השקיעה ומטה, יש לנו ספק עד צאת הכוכבים. 20 דקות מזמן השקיעה שכתוב בלוח, יש לנו ספק. זה לדעת האדמו"ר הזקן עכשיו בין השמשות. עכשיו, כשאנחנו נמצאים בבין השמשות, שיש לנו ילד שנולד בבין השמשות, אז אנחנו לא נוכל למול אותו באותו היום הקודם שהיה, כי אולי אנחנו מלים אותו עכשיו ביום השביעי, והתורה אמרה ביום השמיני. אז ילד שנולד ביום בבין השמשות, תמיד אנחנו נדחה אותו אל היום הבא. ילד שנולד ביום שבת, אבל בבין השמשות של כניסת שבת, אני לא אוכל למול אותו בשבת הבאה. למה? מכיוון שיכול להיות שהוא נולד ביום שישי, אני אצטרך לדחות את הברית שלו ליום ראשון. כי יום שישי לא, כי אולי הוא נולד בשבת. שבת לא, כי אולי הוא נולד ביום שישי. אז על הספק, מתי אני אמול אותו? אם אני אמול אותו ביום שישי, אז כאילו מלתי אותו אולי בשביעי, ואסור למול ילד בשביעי. ואם אני אמול אותו בשבת, אולי הילד הזה נולד ביום שישי, ואז אני מעל ילד שנולד ביום שישי בשבת, זה איסור. כי אסור לחלל שבת, אלא לברית בזמנה, לא לברית שלא בזמנה. אז אני אצטרך לדחות את הברית שלו ליום ראשון. זה הקדוש ברוך הוא ככה רצה. אותו דבר ילד שנולד במוצאי שבת בבין השמשות, אז אני לא יודע, בין השמשות אולי זה שבת, אולי זה יום ראשון. אז אני אעשה אותו יום ראשון, מה שבטוח. יום ראשון הבא אפשר יהיה למול אותו אם לא יהיה שום בעיות של צהבת ומחלה או משהו כזה. השאלה הגדולה, מה היא לידה? מה זה לידה? כמה זמן לוקחת לידה? מישהו רוצה להתנדב לומר? כמה זמן היא לוקחת? בדרך כלל לידה יכולה לקחת בין דקה לשלוש דקות. יש מקרים קיצוניים שזה לוקח 5 דקות, 7 דקות, עד 10 דקות. מעבר ל-10 דקות, זה כבר, אני מדבר על לידה טבעית, לא על לידה של ניתוח. אז עד 10 דקות. עכשיו, כשהרופא כותב לי שהילד נולד, אז יש הבדל בין ימים עברו לימים האלו. בימים עברו הרופא יכל לכתוב את זה, או האחות, מי שכותבת, יכל לכתוב את זה כמה שעות אחרי הלידה. ומה שמעניין היה זה שהוא היה כותב לפי התאריך הנוצרי. אם זה היה אחרי חצות הלילה, בשבילו, למשל אנחנו עכשיו נמצאים בתאריך י' א', לפי התורה אנחנו נמצאים בי' א' כסלב, עכשיו, אנחנו בי' א' כסלב, זאת אומרת ילד שנולד עכשיו בבית הרפואה הוא י' א' כסלב, אבל אל תתפלאו אם יהיה כתוב לו בתעודת זהות שהוא נולד בי' בכסלב. משום שעד 12 בלילה הם מחשיבים את זה בתאריך לפי התאריך הלועזי. אז הם מחשיבים, אבל הם טועים גם בתאריך העברי. הם מחשיבים את התאריך העברי בהתאם לתאריך הלועזי, כי לא תמיד הם יודעים את הכללים. ממש ככה היה אצל בינו שלי. גם כן? בלידה וגם הפוך מלידה. כן. עכשיו, עוד דבר, לפי זה, רגע אחד, אני רוצה לסיים את הקטע. לפי זה מאוד חשוב לנו לדעת מהי לידה. מהי הגדרת הלידה? הגדרת הלידה זה כשהראש יצא. ולא שיצא לנרתיק, אלא יצא החוצה. לידה זה שכל הראש יצא. יש מקומות שאנחנו מסתפקים במצח, אבל בענייני ברית, שכל הראש יצא החוצה. כשהראש יצא החוצה זה לידה.
כל הגוף לא משנה. ולכן אמרתי לכם, לידה יכולה להיות דקה, שלוש, חמש, שבע, עשר. וזה יכול להיות קריטי ביחס לברית של הילד. הרוס שלו יצא ביום שישי. עד שהצליחו להוציא אותו, נכנסנו לבין השמשות. מתי תהיה הברית שלו? ביום שישי. ביום שישי. כי הוא כבר נולד. בשבילי הוא נולד. ילד שיצא הרוס שלו במוצאי שבת, דקה לפני צאת שבת. אבל שאר הגוף המשיך תוך 10 דקות אחרי צאת שבת. מתי יהיה הברית שלו? לא, ראש. ראש. ראש דברך אמת. הראש הוא זה שקובע. אז הברית שלו תהיה בשבת. מי יודע? לפעמים היולדת, לפעמים האימא שלה, לפעמים השוויגר שלה, לפעמים הדולה, לפעמים האחות, לפעמים היא בעצמה מסתכלת על השעון. יש כל מיני, כל אחת לפי עניינה. ואם אנחנו לא יודעים, אז אנחנו הולכים לספק לחומרה. אנחנו לא נעשה, לא נמול אותו מספק ביום השביעי, ולא נמול אותו מספק בשבת, כשיכול להיות שזה כבר אחרי שבת. בסדר? אז סגרנו פה שאלה שהיא מאוד מאוד משמעותית, והיא מאוד מאוד מצויה, ואיך אומרים, כשהאישה הולכת ללדת, צריך לדעת שאם זה נמצא באמת על הרגע, צריך לעורר את מי שנכנסת איתה שתסתכל, אז זה נפקא מינה מאוד משמעותית. אם רפואה הם רושמים את הזמן שבו הילד בחוץ לגמרי, זה הזמן שבחוץ לגמרי. הוא באמת אומר, אסף אומר משהו מאוד חשוב, ומה בית הרפואה אומר? אחרי שהילד יצא לגמרי, בשבילהם הלידה לא נגמרה עד שהוא לא יצא לגמרי, וזה גם נקודה שהיא מאוד חשובה להלכה. להלכה זה הראש. עכשיו תגידו, יש במקרים קיצוניים, כן, שמוציאים את הילד מהרגליים. זה תקוז. אז מה אנחנו עושים אז? לפי אז, איך קובעים? זה, לא, לא, לפי רוב גוף. רוב גוף יצא, זה נחשב שהוא נולד. רוב גוף לא יצא. עכשיו, מה זה רוב גוף? איך אתה יודע את זה? לפי הטבו. הטבור, עברת טבור, זה עבר רוב גוף. ברגע שזה לא עברת טבור, אז עדיין לא רוב גוף. זה דבר שהוא, זה הכלל, יש לנו הגדרות ברורות בעניין. עכשיו, נכון. לא, מהזמן השקיעה נכנסנו לבין השמשות 20 דקות. שקיעה במעלה. שקיעה במעלה. הוא אמר במטה. כן, במטה. במטה. הבנו לו אותו עניין. שקיעה ועלה. ועלה. כן. הרב מועל אמור לדעת את כל הדברים האלה שלדעת. מועל חייב לדעת את זה, כי חלילה הוא יכול למול בשבת ילד באיסור. או הוא יכול חלילה למול ילד ביום השביעי, שזה איסור מאוד גדול. של הרופאים אין להם בעיה ביום, אבל התורה אמרה ביום השמיני. מועל ירא שמיים שלמד תורה, חוקר ושואל. כן? אתם בעזרת השם, הרי אתם לומדים עכשיו קורס מילה, לפחות החלק העיוני. ואידך, זיל גמור. טוב, אנחנו רוצים שבית דגן יבוא לכאן. טוב, אנחנו נמשיך הלאה. נעבור לשאלה הרביעית. מועל שמל ילד בשבת, האם מותר לו לקבל כסף? הרי אנחנו יודעים שבשבת אסור לעבוד ואסור לקבל שכר שבת. לפי מה שכותב האדמו"ר הזקן בסימן ש"ו בסעיף י"א, יש לנו רק דרך אחת. אם הוא בא לפני לבקר את הילד, ואם הוא בא אחרי כדי לבקר את הילד, יהיה מותר? בהבלעה. לפי זה, למשל, האדם כמו הרב מחפוד, שכשהוא עושה בריתות, הוא עושה לך, הוא לא בודק לפני ולא בא אחרי. אין לו זמן בשביל זה, אז הם שולחים למישהו אחר. אז הוא יכול לעשות בריתות בשבת או לא? יכול, כי הוא לא מקבל כסף. בלי כסף, הוא יכול, כן. באמת לוקח כסף? לא לוקח כסף, כן. אחד כדי שממקב אחרי שבת את התורה, אני יודע
לא צריך להגיד לו, זה פשוט ככה בדרך ממילא, זה מין שירות כזה שהולך מההתחלה עד הסוף, ביקור לפני, ביקור אחרי, זה כולל הכל, בדרך כלל גם המוהלים מפרסמים את זה, אומרים לך, אני אבוא גם אחרי, אז זה חלק מהעסקה. נעבור לשאלה חמישית. מועל שעשה חיתוך גדול, חיתוך גדול, לא חלילה שהוא פצע את הילד, אלא שהוא עשה חיתוך כזה גדול שכבר אין מה לפרוע אחרי מה שהוא עשה. וכמעט כל אור הפריאה נחתך בחיתוך הזה ביחד. זה קורה בדרך כלל לאלה שעושים ממחת הפרדה, זה מצוי שיהיה אצלהם דבר כזה. ואתה תראה אותם עושים ככה ככה כאילו, תראה אותם עושים ככה ככה, כאילו הם פורעים משהו, אבל אין להם מה לפרוע, זה בשביל התמונות, זה לא בשביל, אין פה משהו אמיתי. האם בכלל מותר לצייר את הילד בשביל התמונות? זו שאלה, נושא לדיון. אבל בלי קשר לזה, בשבת, לפעמים הוא מתחיל לגרד קצת איזה מילימטר שתיים. מהם הכללים ההלכתיים? מתי אני צריך בשבת להמשיך הלאה להתעסק אחרי המילה או לא? אז אם יש אור שחופה את האתרה, אפילו כחוט השערה, כותב החתם סופר, זה חייבים להסיר אותו. זה נקרא ציצין, המעכבים את המילה, שכל זמן שלא סיימת את המילה, אתה עדיין ממשיך ומטפל בהם. אבל אם מדובר על מה שלמטה מהאתרה, זה בעיה. אני לא מצאתי היתר למועלים להתעסק שמה אחרי שהם כבר הורידו את אור הפריאה. אין להם כבר אור להוריד, הם רק מנסים עוד להבשיל. פה, שם, אני לא מצליח למצוא להם היתר למה יהיה מותר. יהיה אלה שיתירו, אני אומר לכם שיש הרבה שמתירים, על מה הם מסתמכים, תנו לי רק לסיים, אמרתי כל פעם בסיום קטע, אז על מה הם מסתמכים? הם מסתמכים על מה שהרב אוירבך אמר שמי שעשה לו, מי שיש לו איזשהו פצע שצריכים לתפור בשבת וכבר התחילו לתפור בשבילו בגלל שהיה פיקוח נפש, אבל בשביל לשלול את הפיקוח נפש מספיק לעשות שלוש תפירות וכבר לא יהיה פיקוח נפש. אבל אם תעשה לו רק שלוש אז לא יהיה לו כל כך יפה. האם מותר לעשות גם את התפירה הרביעית או לא? אז הוא אמר שמותר, כי אתה כבר הכנסת לתוך העניין של תפירות, זה מותר. אז הם רוצים לבנות על היתר הזה. אז קודם כל, היתר הזה של הרב אוירבך צריך עיון. מאיפה לקחת את זה שמותר לך לעשות תפירה רביעית שזה איסור שבת ומה שלא קשור לפיקוח נפש? דבר שני, לפי הרשום בזיכרוני, גם מה שהתיר הרב אוירבך, הוא התיר רק לאישה, והזכרתי לכם את זה באחד השיעורים הקודמים, שינקפחת, לאישה בפנים, שהיא יכולה להיכנס למתח גבוה בשלב בחיים שלה, שהיא לא מוצאת שידוך בגלל הצלקת שיש לה, וזקן בינתיים היא לא מגדלת, אז ככה שזה לא פותר לה שום זה, לכן התירו לה גם את התפר הרביעי. אבל גבר בברך, יתירו את התפר הרביעי הזה בשבת. נו, אז מה אנחנו עושים, איך אומרים, הפלסטיקאים אומרים שהם דוגמנים בכל הגוף, אבל זה לא עובד ככה, בברית מילה אנחנו לא עושים שם דוגמנות. אז מה יש פה לעשות? אז יהיה ככה, אז יהיה אחרת, זה לא יפריע לשום דבר, אז בגלל זה אני אתיר בשבת לעשות דבר, קשה לי מאוד להתיר את זה. יש שאלה שישית, מישהו רוצה להעיר משהו? שאתה אמרת שאסור למסתק המיטה לאתרה. בשבת, מוצאי שבת, שבת שיעשו שבת. מה שהם רוצים, כן. ולמה הם כן עושים את זה בעצם? בשביל מה? לפעמים כדי שיהיה יפה, לפעמים הם אומרים שאחר כך זה עלול לחזור. ולכן, כן, והילד ייראה לא נימול. אז אני מסכים איתם, אבל שיטפלו בו ביום ראשון שהם באים לטפל, שיעשו את זה אז, למה בשבת? אני לא יכול להתיר את זה בשבת. עכשיו, אני רוצה להתייחס לשאלה נוספת. יש מוהלים שהם, איך אומרים, כמו שנגר, כשהוא עושה ארון, אז הוא יודע שהוא צריך לחתוך, אז יש לו ככה לאוזן עיפרון. והוא עושה את הסימונים שלו, אז גם הם מרגישים צורך לעשות סימונים על הברית, איפה הם בדיוק חותכים. יש כזו שיטה של מועלים, יש גם אנשים כאלה. האם מותר לעשות את הרישום הזה בשבת? אדמור הזקן כותב במפורש, בסימן שין מם, שעשו, בסעיף י' שאיסור רושם אסור בשבת משום כותב. זה לא שייך לברית, מה אתה רוצה? מה אתה מכניס את זה?
מכשירי מילה כתוב שאסור לעשות אותם בשבת. מכשירי מילה צריך להכין אותם לפני שבת, ולכן אפילו אם הוא, אין אף מועל אחר שיכול למול את הילד הזה, רק זה הטיפוס שצריך לעשות קבקוב כזה ואחרת הוא לא יודע לעשות, למול אותו ביום ראשון, לדחות את הברית ליום ראשון, כי את הקו הזה הקטן אסור לעשות בשבת. תראו מה זה, כל פרט ופרט של איסור של שבת. עכשיו אני שואל שאלה שהיא גם כן פרקטית מאוד אצל המועלים, לפעמים גם אצל ההורים. האם מותר לטלטל את האורלה בשבת? מה הדין האורלה בשבת? מה עושים בכלל עם האורלה? קוברים אותה בחול. קוברים אותה, יפה. בחול. בחול. ומה אומרים כשקוברים אותה? ונחש מאפר לחמו. כן, זה, הרי קליפה הזאת זה קליפת הנחש. והאפר זה האוכל שלו. קוברים אותו באפר ואומרים נחש מאפר לחמו. האם מותר, לפעמים ההורים רוצים את האורלה לקבור בעצמם, דיברנו על אלה שאוהבים לבלוע את האורלה הזאת, לא להגעיל אתכם, אבל הם רואים בזה כל מיני סגולות, דיברנו שזה אסור. עוד נחש בפנים. אבל הבן איש חיים מדבר על זה, זה דברים שכל מיני, כל מיני דברים שבאו מפעם כבר, אבל האם מותר, האורלה נמצאת, האם מותר לטלטל אותה, או שמה היא? מוקצה. מה אתה יכול לעשות איתה בשבת? את התיק אני אגיע עוד מעט. עוד מעט אני אגיע לתיק. אבל קודם כל האורלה, לפי הסדר, כי קודם כל מטלטלים את האורלה, רק את התיק. אז הנודע ביהודה, בשאלות ותשובות שלו, פוסק ביורה דעה, בסימן קס"ב, במהדורת התנינה של הזה, הוא אומר, כיוון שידענו שאנחנו הולכים למול בשבת, וידענו שתהיה אורלה, אז היא לא הייתה מוקצה, בבין השמשות. אז כיוון שכך, הוא טוען שאפשר לטלטל את האורלה ואין בדין מוקצה. כלאחר יד, טוב. עכשיו, שאלה שהיא קשורה לא רק לברית מילה, היא קשורה לכל פצע בשבת, אבל אפשר לדבר גם בברית מילה על הפרט הזה. יש מועלים שמחטים את המקום, רוצים לחטות את המקום לפני. שהם עושים את הברית. יש שם שאריות של שתן ודברים אחרים, שיהיה סטרילי המקום. האם מותר לנקות את המקום עם סטריליזציה לפני הברית? מה השאלה? תגידו בטח שמותר. אחרי שהילד נימול, הוא נמצא במצב של פיקוח נפש, אז הכל מותר בשבילו כדי שהוא לא יסתכן. אחרי שהוא נימול מותר לי לעשות סטריליזציה וכל זה אני יכול לעשות אחרי שהוא נימול. אבל לפני שהוא נימול, האם אני יכול? אני מנקה, אני מנקה. נכון. אז מה עושים? אז מה האיסור שיש לי כשאני מחטא? יש לי איסור סוחט. מה אני סוחט? אני לוקח למשל חסיכת גזה, שם עליה אלכוהול ומתחיל לנקות את השטח.